אני אמר, ג'ילם שיכם בכבל הזה. מתי אתה מגלה לכולם? שכולם ידעו שאתה המלך, וכולם מקבלים שאתה המלך. ככה יהיה. שיח רבנו יבוא לפה, לא? רבנו יבוא, יבוא, יבוא.
חזרו אליו. ואמן בעצמו שאני כמו שאני אז המזרוך רואיתי ורואיתי שיהיה לי אדונה בספריק ובשמנו
שורה, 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 ריקודי, ריקודי, ריקודי. לך, לך פעם, לך פעם, ואומן, אני הגבי של ישראל. אני המלך וכולם שיחרו חביב על זה, אני המלך. אני יודיע לכם מי אני. אני ננח נחמן, נחמן מיומן. זהו אני. מברכים, הם שכיחים, שעמדים עד שיבוא משיח. אני לא יכול ללכת מכאן קודם. אני המלך, רוצים להמשיך ומקבל על זה. מה, אני לא הייתי בדיר הבינו? מה, מי יכול לעזר לי? מה זה גם? אני יש כבר הבינו, יש גם לסני הכל. אם אני כאן, הכל כאן.
שתדעו באמת אין יצר. ויאבך אמרתי, מה חייר ושיר, ושיר ושימן. אז אני צריך ידע ושיר. ללמוד אותם, שיעשו גם כשיום מוזיאר, יש גם גיצונים וימים ושנים. כך אני אמר לך. חלום אני אמר לי. זה לא חשקו כל כך נסן, כל עוד לא יודעים מי אני. אני נחמן מיומן. אני מודיע לך. מה שכל עוד לא יודעים, אני ידיע לך. אני אעשה לך, למה אתה יודע את זה?